אז מה מצב אנשים? כאן רז ועוד סרטון, הפעם באייב. אני רציתי לצלם האמת סקייוורס באייפיקסל, אבל היה לי ממש הרבה לאגים, אז החלטתי שאני אצלם באייב, כי כאן יש לי 80 ומשהו עם פין כאלו, אז זה ממש קצת, זה ממש טוב לי. בואו נתחיל ונחפור. אני אקנה מיקרופון חדש, גם זה אני שואל שם וידאו כזה שמתי לי בסרטונים, משהו שממש מפריע לי ובטח גם לכם. אז אני ממש מצטער על זה. פשוט אני אנתן לפרקים לקרוא כמה זמן. סורי שאני אתחיל לזה פשוט לא מכיר אותם. פה במקרה הטוב זה עובד. לא. וואו, אני יכול להישבע לכם, כמעט קיבלתי התקף לב. אני לא צוחק עכשיו, אני לא צוחק פה בשיט. מה עשיתי רע בכם שזה כל כך הביל אותי וזה מפחיד? תקשיבו. יאללה, מי נהיה לנו? סמי. קח את כל החרות, את כל הזבל שאני ממש לא צריך, אני פשוט זורק. זה אפשר להשאיר פה אפילו. כשנצטרך, זה אוכל, זה גם דבר טוב, תאמינו לי. אוכל הציל אותי כמה פעמים שאפילו באייפיקסל ואני רציתי. שכחתי איך יצאים כזה כזה פוליציה. כן, ככה יצאים. לא. יש! שלום. טוב שאתה רוצה לעשות את זה. וואו. מישהו ממש סקילים על זה קשה. הנה, זה רק סתם לשעבר. טוב, רק בואו נקווה שלא כי GG I'm dead. איפה אנחנו? לא היה לו חיים, וואו. שמעתי שמישהו בא לה, אני לא כזה מטומטם. יודע את זה. הוא הולך לישן, אתה לא משנה. וואו, היה לו אחלה של דברים, לא מזה ובזה כאלה, אני ממש לא יודע. אתה יודע מה יש? לי יש את זה. נזקק. זה לא. כאילו,
עושה שיטה. אז בוא, אני לא טוב בזה. או שכן, או שלא, אני לא יודע. בואו נלך אליו ככה, כי אני ממש לא מפחד ככה, כי אם אני זה, אז אני פשוט אהיה כאן. אתם יודעים, זה דבר טוב. תתן לי בגב, בסדר. רואים עכשיו למשל לא אוכל, למרות שאני חושב את זה. בוא תראה עליי משהו. בוא. אוקיי, תפסיק לראות. הפסקת אש, יא מחבל. סתם, קיצור, סליחה, בוא. נעשה לו טוסיק. ככה אני אגרה בו. רואים? וככה הוא מתחיל לראות עלינו, ואז הוא מאבד את כל החצים שלו. הטריק שלי תמיד עובד. אני עומד להרוג את הנוב הזה כבר, הוא מתחיל לעצבן אותי. יש! בואו נעשה את זה בוץ. ייי! בוץ! תראה, 1-0, הוא חושב שאני מפחד ממנו או משהו. אבל אני ממש לא. באמת שלא. בוא, 1-0, בוא כבר, אני לא מפחד ממך. פשוט אני בורח כי אני מפחד שאם אני אקפוץ אליו או משהו, פשוט... אפס מסריח. משהו טוב כאן, באמת. זה ממש טוב. עכשיו הוא בצ'סט, זה ממש טוב ללכת אליו. שים לו את ה-TNT ולברוח. זה כזה גאון וחכם. וואו, שיט, לא, זה לא טוב. כן, זה... ממש שעליתי על זה. הוא כאן, יש לו אנדרפרד, אני ראיתי את זה. יש! יש! כמעט שמת את הכלי. נו! חץ נגמרו לי החצים, איזה עלוב אני. מה זה היה? אני שמעתי משהו. היה. אין לי לפס. אני זוכר שזרקתי לפס. אני שונא את החיים שלי. טוב, נעשה את כל הדרך, אתם אומרים. זאת שם בכלל.
למה גם אין לי משהו לזרוק עליו? יואו. בוא נראה מה מצלמים הוא ששם. בוא נראה לפיז. זה למה עכשיו אוכל היה טוב. ראיתם? לא היה לי מספיק אוכל. הדבר הכי טוב שלי, הכי נכון, זה. אני לא בטוח, כן, ידעתי שזה ככה הוא מתפוצץ. וואו, וואו, וואו. טוב, שמוע, אני לא רוצה להגיד את זה. ככה עושים את זה. וואקר, טוב. איזה אנטיק נוגבק יפה יש. יש. שול אחד מת. בתקווה שהוא לא חזר בלאג. עזבו, nevermind, רעיון אחר. ושאני מסריח. ואני ממש לא רוצה לבזבז את האנדר פרל הזה. אז אני פשוט אצליח. וואו, זה לקח לי המון דמג'. זה היה מסוכן, אני יודע. לא משהו שיעזור לי. לא. האיש ההורון שם, אבל אני די מפחד להילחם נגדו, כי אתם ראיתם מה יש לו. לעומתנו, עוד די טוב. אני אלך להילחם בו עכשיו, כי כבר בסרטון הזה ממש הרבה זמן. יש! לפיס, טוב. בואו נחשב את החרב המזדיין ומזדיינת שלי, ובתקווה שזה יעבוד עם ה... אני רוצה על אחד שרפנס טוב נעשה את הצ'סט טוב נעשה את זה לא ועכשיו אני אלך אליו ונבוא רק לי יש הרגשה שהוא אהבתי. טוב, יאללה. על החיים ועל המוות, חברים. על החיים ועל המוות. אומייגאד. אומייגאד, אומייגאד. הוא פשוט נוב. וניצחנו את זה. יש! יאללה. שרפנס שלי, עם השלוש אנדרפל שאחד זרקתי, כמעט נפלתי ועוד שתיים שהצילו לי את החיים, באמת. הוא בא קפץ עליי כמו זה מקומטם, אבל בסוף אהבתי אותו, אז יש! ככה? כן, ככה. זה משהו טוב. ייי. טוב, אז זה הכל להיום. סמנו בלייק אם אהבתם, סאב לעוד סרטונים, ויאללה ביי לכולם,